5 בתים יוצאים למסע מרתק, מרגש, מפחיד, אולי אפילו גם מצחיק. הם יצטרכו להתמודד עם משימות שיאתגרו אותם, יאתגרו את החושים שלהם. הם יצטרכו לסמוך אך ורק על הבית שלהם. אז מי יהיה הבית שינצח במרוץ? שלום, מי אתם? היי. אהלן, אני דני. אני נטע. ואנחנו מדריכים בבית פלג. שינשינים בבית פלג. אני רועי. ואני טל, ואנחנו בבית מעיין נפשי. בית מעיין. שלום, אני טוש. שלום, אני אור, ואנחנו השינשינים של בית נחל. כריש. נחל כריש. אנחנו השינשינים של בית נחל כריש. היי, אני סתיו, אני שינשין לבית יובל. היי, אני דורון, אני שינשינית בבית אפיק. ובגלל שאנחנו השינשיניות הכי טובות בכפר בערך, אז שמנו אותנו לבד. השטג בית אפיק לנצח. וואי, כבר מתגעגעת לטל ורועי. אתם חושבים שאתם יכולים לנצח? ברור, הקטנים שלי ינצחו בוודאות, אין סיכוי שלא. קטנים אבל גדולים מהחיים. לא. סתם! ברור שכן! נו. אני חושבת שמה שצריך לקרות יקרה. אני חושבת שהגורל יסתדר מעצמו ושהכל לטובה, מה יש הכל לך? מדויק. אין סיכוי שאנחנו לא מנצחים. הקבוצה שלנו מקום ראשון בוודאות. ברור, בית אפיק זה הבית הכי טוב בכפר. באיזה משימות נראה לכם שתהיו הכי טובים? לדעתי, בדברים שצריך לתקן דברים. בכל זאת, למדו עם מישהו. מה פתאום? הם הכי טובים בלשבור. ברור שבשיבוץ יהלומים. מה זה שיבוץ יהלומים? הבית שלנו שולט בכל הכפר הזה. יש לנו את החטרק הזאת, העיגולדים, נו. אנחנו פשוט בית שרבים בכישרונות, אנחנו טובים באפייה, בבישול, בשירה, נגינה, בניית ציפורניים. אנחנו ננצח בכל משימה שתהיה, זה לא משנה. אנחנו פשוט נזרום כמו נחל ובכל דבר שיעמוד בפנינו. אנחנו נהיה טובות בכל המשימות. אנחנו נהיה טובות בכל המשימות. אנחנו! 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 יאללה!